כולנו, כול, כל עם ישראל במצב הזה מבינים שאנחנו עומדים לקראת משהו גדול. אז אנחנו, היהודים הדתיים, קוראים לזה גאולה, כי המשהו הגדול היחיד שיש, שאנחנו עומדים לקראתו זה גאולה. <laughs> אין לנו, <laughs> לנו רבותיי, שום דבר אחר בעולם שאנחנו מצפים אליו חוץ מהגאולה. ויש לנו עניין של ציפי טליה, ישועה לחכות. אומר עכשיו, רבותיי, יצא ספר חדש, מבקש אמונה. 77 שנה חיכו לספר הזה, כתב יד של רבי אהרון רטה. והרבה אנשים שואלים מתי זמן התגלות המשיח, זמנו של התגלות המשיח, מתי יהיה? ויש הרבה שאלות רבותיי, כי עכשיו אנחנו עומדים לקראת גאולה. כולם יודעים את זה, לא אני אומר את זה, כן? אני הכי קטן בעולם, אני לא יכול להגיד דבר כזה כי אני גם לא נביא ולא בן נביא, אולי אבא שלי נביא, אני לא נביא. <laughs> אבל בכל אופן רבותיי, כל הצדיקים מדברים על הגאולה. עכשיו רבי אהרון רטה שואל שאלה מאוד מאוד יפה רבותיי, רבנו הקדוש שקורא לו לתלמיד שלו צדיק הדור. רבי אהרון רטה עליו הש בעצם שואל שאלה, הרי אנחנו עכשיו עומדים שאנחנו לקראת הגאולה. עכשיו, יש גמרות שאומרות שבמוצאי שביעית בן דוד בא. יש גמרא שאומרת אין בן דוד בא, אלא במוצאי שביעית. לכאורה, רבותיי, אנחנו כבר עבר מוצאי שביעית, אז מה? איך יבוא עכשיו הגאולה? עוד שאלה אני אשאל אתכם. אומרת הגמרא, בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל. טוב, עבר ניסן שעבר, עכשיו אנחנו בהדר. מי אמר ש... איך נצפה לגאולה? הציפוי לגאולה הוא אמור להיות, אומר רבי אהרון, אנחנו צריכים לחכות לגאולה בכל רגע, בכל שנייה לחכות ולקבל פני משיח, צדקנו ברחבים כל רגע, כל שנייה. אז רבי אהרון רטה שואל, הרי בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל, אז מתי תבוא הגאולה? מתי תבוא הגאולה? ומצד שני אין ישראל נגאלים, אלא במוצאי השמיטה. רבותיי, אומר רבי אהרון רטה, רבנו הקדוש, שימו לב איזה דבר עצום, אומר הרב, והנה מה שמקובל בפי כל ישראל, רבותי, השיעור הזה חייב להגיע לכל יהודי ויהודייה בארץ ובעולם. זה דבר עצום, דבר נשגב, כיוון שכל שיעור שמעורר לציפייה על גאולה, אומר רבנו הקדוש, עטרת את תפארת ישראל, רבי אהרון רטה, שהוא אמר שכל דבריו ברוח הקודש, הוא היה כל החיים שלו שוכב במיטה בייסורים נוראים, לא והוא כותב שאת הספרים שהוא כתב בשניות שהוא קם מחוליו לכמה רגעים, הוא כתב את הספר הקדוש עומר אמונים, את הספר הקדוש שולחן הטהור, ועכשיו יצא לראשונה, אחרי 77 שנה, הספר מבקש אמונה מכתב ידו הקדושה. ואני מביא לכם את הדברים בשידור חי, רבותיי, מהספר שלו החדש, והוא אומר, והנה מה שמקובל בפי כל ישראל, ומובא בדברי רבותינו, בניסן יגאלו ובניסן עתידים להיגאל, תדע שיש שני מיני גאולה, אומר הרב, אל תשאל אותי, הרי כבר עבר מוצאי שמיטה הרי כתוב שהמשיח יבוא במוצאי השמיטה, אבל הרב כבר עבר השמיטה. הרב, איך אתה אומר שאולי יבוא המשיח היום? הרי כתוב בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל, אז מה, רק בחודש ניסן מצפים לגאולה? רבותיי, שימו לב חידוש, שבחיים שלכם לא שומרתם אותו. שימו אוזניכם כאפ הכסת, ופרסמו את השיעור הזה לכל אתר ואתר בארץ ובעולם. אומר הרב, תדע שיש שני מיני גאולה. גאולה ראשונה על ידי משיח בן יוסף, וגאולה השנית, שהוא אחרונה, שאין אחריו שום צער ושום ניסיון ושום מלחמה, זה גאולה של משיח בן דוד. שיהיה איזה חודשים אחר התגלות משיח בן יוסף. שימו לב, אומר הרב, ג... קודם כל, שלב התגלות משיח זה משיח בן יוסף, רבותיי. משיח בן יוסף חייב להתגלות לפני משיח בן דוד. זה חייב לקרות. אין דבר, אין משהו אחר בעולם. וכמה חודשים לאחר גילויו של משיח בן יוסף, רבותיי, זה יבוא משיח בן דוד, שאנחנו מחכים לו. משיח בן דוד הגואל האחרון, גאולה שאין אחריה גאולה, גאולת נצח, אנחנו עם ישראל מצפים, ריבונו של עולם, עכשיו כל אחד ואחד מעם ישראל יבקש איתנו ביחד, ריבונו של עולם, תגעל אותנו ברחמים, תגעל אותנו ברחמים. אמר הרב הצדיק הרב שלום ארוש, שאמרו לו הצדיקים הנסתרים, שעכשיו זה עת רצון מאוד מאוד גדולה בשמיים להחשת הגאולה. ואמר צדיק נסתר מפורסם, סליחה, הוא לא מפורסם, כן? <laughs> כי הוא צדיק נסתר. אבל אני אמרתי את זה בצחוק. אבל הצדיק הנסתר הזה, בשמיים הוא מפורסם. <laughs> הצדיק הנסתר שמפורסם בשמיים, הוא אמר, רבותיי, ככה, הוא אמר, אם היו יהודים עם, עם ישראל, איזה עת רצון עכשיו יש לגאולה, היו מעוררים כנסים. ותפילות בכל בתי כנסיות, בכל מקום ומקום בארץ ובעולם להביא את הגאולה. להביא את הגאולה ברחמים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בקרוב בעזרת השם, ובאל משיח צדקנו ברחמים. אז אומר הרב, אם ככה, אתה אומר לכאורה בניסן, בניסן הגאולה. אתה אומר לכאורה במוצאי שמיטה הגאולה. אז מה, חוץ ממוצאי שמיטה וחוץ מניסן, מה יקרה עם המשיח? תקשיבו סטוב טוב רבותיי, למילים הקדושות והטהורות. רבותיי, מי שלא מבין מי זה רבי אהרון רטה וחושב שזה עוד איזה רב שדיבר חס ושלום ואנחנו לא מזלזלים בשום רב בבקשה ממכם, מי שיתייחס לדברים האלה כמו חבר כנסת שיצא מהשיעור ואני אומר לכם את הדברים האלה זה ממש רבי אהרון רטה זה לא דבר פשוט, אני רוצה להגיד לכם רק שתבינו פה מי זה רבי אהרון רטה, כן? רבי... תקשיבו מה רבי אהרון רטה כותב על, ה... על הספר שלו ומה שנתן לי השם בליבי בעת הכתיבה ברוב רחמה בהופעת אלוקות לליבי ומליבי למוחי, וממוחי לכסתי, אומר קיבלתי הופעת אלוקות. כל מילה שכתבתי זה רוח הקודש משמעיה. ועם כל זה עיקר שבעיקרים הופעת דעת אלוקות, שכונן הבורא ללב נשבר ונתקה. אומר הרב, שימו לב, וכתב שם קודם זה יבוא משיח בן יוסף, ויהא התגלות הראשון של משיח בן יוסף שמצפים במהרה בימינו. קודם כל משיח בן יוסף הולך להתגלות, זה הסדר של הגאולה רבותיי. שאין לו שום זמן מוגבל כלל כי יכול להתגלות בכל חודש וחודש ובכל יום ויום ובכל רגע ורגע ממש שבעבור זה אנחנו מצפים ואומרים אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח ואף על פי שהתמהמה עם כל זה, יחכה לו בכל יום שיבוא. וכן אומרים ב-18, כי לשועתך קיבלו כל היום, והוא מצוות אדירית. ואם יהיה לו זמן מוגבל, אז אין זה מצוות אדירית חס מלהזכיר, שכיוון שעבר ניסן, אין עוד לצפות בכל השנה, רק להתגלות הראשון של משיח. ופתאום יבוא אליך לו האדון, בלא הודע כלל. רבותיי, אומר פה הרב, על משיח בן דוד כתוב, בניסן יגאלו. על משיח בן דוד כתוב, מוצאי שמיטה וגם זה, אם יש תשובה והקדוש ברוך הוא ברחוב, פתאום נביא את הגאולה, הוא משנה את הזמן אבל על משיח בן יוסף אין רבותיי שום זמן מוגבל משיח יבואן יוסף יכול לבוא כל רגע עכשיו, מרגע הגאולה מתחילה ממשיח בן יוסף ועל משיח בן יוסף נאמר כי משורתך קיבינו וציפינו כל היום לכן אין שאלה אומר מה שמדובר חודש בניסן יגאל ובניסן יתאים להיגאל, אין בן דוד בעל למוצאי שמיטה. זה משיח בן דוד נאמר. אבל משיח בן יוסף שיבוא תקופה לפני משיח בן דוד, הוא כל רגע, עליו נאמר שהוא כל רגע יבוא. רבותיי, אנחנו מצפים להתקרב משיח בערבי וצרדת. שעד שיבוא משיח יש לנו צדיקים בכל דור בדור, שמי שיתקרב אליהם, הרי הוא כאילו מגיע המשיח צדקנו. ואמר רבי נתן מברסטב עליו השלום, המשיח שלי כבר בא. רבי נתן אמר, אני בשבילי כבר המשיח הגיע. כאדם, רבותיי, שיודע להתבודד לקדוש ברוך הוא, ולפרש שיחתו לפני בורא עולם, ולהגיד לו מה מצער אותו, ולהודות לו על הדברים הטובים שהוא מקבל, וגם על הדברים שנראים לא טוב. הוא זוכה שהמשיח כבר התגלה אליו, הוא זוכה לקרב את הגאולה הפרטית שלו. וממילא אומר האדמור מגור, כאשר כל אחד ואחד בעם ישראל יגאה גאולה פרטית, תבוא הגאולה הכללית של כל עם ישראל. עם ישראל, אתם סתם סובלים, אתם סתם חוטאים בעצמכם שאתם סובלים, כי אדם שיש לו אמונה הוא לא סובל משום דבר בעולם. אדם שיש לו, ד... שיש לו דאגות, אומר רבי מרדכי מלכוביץ' עליו השלום. אומר רבנו הקדוש, רבי מרדכי מלכוביץ', זכותו יגע לא שתי דברים, רבותיי. שאומר הרב מלוכוביץ', דבר ראשון, אומר הרב, אסור לדאוג שום דאגה בעולם, אין שום היתר. פסק הרב ללכוביץ', שימו לב, גדולי תלמידה הבעל שם טוב. זה עכשיו הפסק הזה, אני פונה לכל עם ישראל שיש להם דאגות, שימו לב, פסק הלכה חדש, שעדיין לא שמעתם. אסור לדאוג שום דאגה בעולם. אסור לך לדאוג על המשכנתה, אסור לך לדאוג על הבנק, אסור לך לדאוג על החתונה, אסור לדאוג על הזיווגים מאליך. על הילדים, על שום דבר בעולם אסור לך לדאוג. פסק הלכה של הרב לחוביץ', אומר הרב, אסור לדאוג שום דאגה שבעולם אתה דואג, מיד תעשה התבודדות, מיד תעשה תשובה, מיד תעשה חשבון אפס ותגיד, ריבונו של עולם, סליחה שדאגתי, אני מבקש סליחה שדאגתי. אומר הרב לחוביץ', אבל יש דבר אחד שמותר לאדם לדאוג, ועכשיו כולם מבסוטים, נו, מה מותר הרב? <laughs> כולם רוצים לדאוג! אין איזה היתר מיוחד לכם לדאוג? מה יעזור לך הדאגה בחיים יהודי כך? מה יעזור לך, צדיק שלי? אה, נשות ישראל, מה יעזור לכם לדאוג? רבותיי, אומר רבנו מרדכי מלכוביץ', יש דאגה אחת שמותר לך לדאוג. למה אתה דואג? <laughs> תגיד לעצמך, למה אני דואג? למה? יש לי כזה אבא בשמיים שכל כך אוהב אותי, וכל כך משקיע בי, וכל כך שמח בי, אז למה אני דואג? ממה יש לי לדאוג?